יש לנו הול בגדים מ-26, גם יהיה פה מדידות. היה עכשיו דרופ חדש ל-26. יש לנו קוד קופון הנחה על כל האתר, אני רושמת לכם אותו פה ובתיאור. עלו דברים מטורפים לחורף. בואו נתחיל. נתחיל מהג'קט הזה שהוא פשוט חובה לחורף. הוא הכי סטייל בגודל המתאים. בקוד קופון שלנו יוצא רק 130 שקלים. אני שם לכם קישורים באינסטגרם. יש לנו פה, זאתי החולצה. יש לי אותה גם בחום, היא פשוט נדירה. יש לה גם מכנס. אני אזרוק על עצמי את החליפה הזאתי. נדירה. ואם אני לא טועה עם הקוד שלנו, היא תצא 140 שקלים לכל הסט הזה. אני מה זה אוהבת את החולצות כפפה של 20. זאת החולצה הלבנה, והמכנס שלה גם ביחד וגם לחוד כל אחד. החולצה 60 שקלים, בד איכותי ברמות, הטרנינג 70 שקלים עם הקוד שלנו. אני התחלתי ממש לאהוב את כל המכופתרות. זה מבחינתי סטייל ברמות. אם זה חצאית שחורה, סטן כזאתי, או חצאית ג'ינס, תקשיבו, כל דבר. גם לשים גופייה לבנה מתחת וללכת עם זה פתוח. זה נדיר וזה איכותי, וזה יוצא רק 70 שקלים אחרי הקוד שלנו. יש לנו פה עוד סט חורפי. אני אוהבת להיות איתם אפילו בבית. זה הכי כיף בעולם. צבע ורוד, אין לי הרבה בגדים בצבע ורוד. בגדים. מה אמרתי עכשיו? זה המכנס. ווידשרט כזה, אז אפשר לשים חולצה מתחת. יש את החליפה הזאת ואת כל החליפות של 20 במלא מלא צבעים באתר. אז ככה אם אתם רוצות צבעים אחרים וכאלה, יש שם מלא. יש לנו פה חולצה. זו חולצה שאני יכולה להתאים איתה פשוט כל חצאית. אני לא יודעת לתאר לכם את הבד. זה בד פשוט ממש נעים. וגם אותה יש בכמה צבעים. היא יוצאת לנו אחרי הקוד. רק 50 שקלים. יש את הגופייה הזאת, אני לא שמה גופיות מן הסתם, אבל אני שמה מעל משהו טוב כזה לבסיס, אפילו את המכופתרת אפשר לשים מעל, או ג'קטים. הכובע החמוד הזה, שפשוט אין לי מספיק כובעים, ואני יכולה להדק את זה, הוא עולה באזור 40 שקלים. יהיה לכם כמובן קישורים והכל לסטורי באינסטגרם. תנצלו את זה, יש להם כל כך הרבה דברים נדירים. מהעול הקודם שעשיתי, אם לא ראיתם, אז לכו לראות כל המעילים שאני לובשת, הם של 20. ג'קט ג'ינס הזה שהפצצתן בשאלות עליו, הוא גם מ-20. גם המעיל פרווה הזה. קיצר, יש להם מלא מלא דברים נדירים לחורף ומגפיים ודברים כאלו, אז תנצלו את הכל. זהו, אני אביא אתכם מלא ותודה רבה שצפיתם. ביי יוש.